בגלל הקורונה, גם אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, לא פשוט. חז"ל אומרים, מי שאין בו דעת, אסור להרחם עליו. איך זה יכול להיות? כמה רחמנות צריך להרחם על האדם שאסור להרחם עליו? מה הכוונה? הכוונה לכאורה, אדם שיכול להבין ולא רוצה להבין. האנשים אצלנו, רחמנא ליצלן, מחמירים בכל מיני חומרות, הידורים. למשל, ההידור הזה לא לאכול אחרי פסח. יש נטחן אחרי פסח, נפה אחרי פסח, כל מיני הידורים. והם הולכים בלי מסכה. רוצחים. הידור של רציחה לא. זה לא הידור של רציחה. עיקר הדין של רציחה עוד נכשלים. הם מדברים בכל מיני חומרות. גם הנסיעה לחוץ לארץ של נסיעה ההפקר, סוגרים היום את זה התעופה לחלוטין. השבת, שמצווה גדולה להדליק במירון במוצאי שבת, למרות שאלפי יהודים חילו שבת, המשטרה או הנהגים וכדומה. אנחנו צריכים לעשות הרבה חשבון נפש, איפה אנחנו? אנחנו שלא נהיה חלילה, מבחינה מה שהזכרנו כאן, שם בודעת עשו לכם עליו. לכן אני אומר, אולי זה בגלל זה יש בעברית ביידן, ביידן זה בדיין, בדיין, בדיין. אחרי שלא עשינו מה שצריך לעשות, לא חשבנו, לא עשינו, לא עסקנו עם חתונות, לא ראשנו מסכות. עברנו ונכשלנו על כשל עצום, רבותיי, אסור לעבור על סדר היום על הכישלון העצמי שלנו. המצב עכשיו שהחמיר מאוד, איך אמר לנו הפסוק, אם תלכו עמי בקרי, תלכו עמי בקרי זה יוצא מגפת קורונה. הלכתי לכם חמת קרי, בדיוק ביום שהגיעו החיסונים לארץ, נבלה מוטציה הבריטית לעולם. אמר הקדוש ברוך הוא, הלכתי לכם חמת קרי, חמת קרי יוצא, מוטציה חדשה במחלה קורונה. ואמרתי לכם, במידת הדין יוצא מגפה קורונה גם כן, גימטריה. אסור לנו להתעלם מהדברים הללו, רבותיי. או גם הגימטריה יוצאת עוד פעם, מוטציה בריטית בנגב, וגם יוצא, הלכתי מחמת קרי. מה לומר לנו, רבותיי? אל תסמכו על הטבע שהקדוש ברוך הוא כאן נתן לנו את היכולת לרפא, ירפא, נתן לנו רשות לרפא, זה בתנאי שנעשה חשבון. רש"י אומר, מה הפירוש, למדנו לא מזמן בדף היומי, שחזקיהו גנז את ספר הרפואות. אומר רש"י שלא יסמכו על הרפואות, אז היה ספר הרפואות שכל אחד היה מתרפא בוודאות, רצה הקדוש ברוך הוא שיתפללו. אנחנו יודעים שהקורונה, כדאי שתשים לב. חז"ל אומרים, לא נבראו רעמים אלא כדי לפשט את הקמיהות שבלב. רעמים, זה אומר גם כן. מגפת קורונה ורעמים יש קשר ביניהם, לא גימטריות. קורונה, זאת לכן, הרעמים, יותר נכון. הרעמים זה אנחנו מוסיף עוד איזה, המילה הרעמים זה 365, הקורונה זה 367, אז ברעמים, אז יצא לנו אותו דבר. על כל פנים, אנחנו צריכים להסתכל על זה עכשיו. מה עומד על הפרק? איראן. הזכרתי, איפה חתמו את החוזה? ההסכם עם איראן היה לרעה. איראן עכשיו, ביידן הודיע עוד לפני הבחירות שהוא יחדש את ההסכם עם איראן, יחזיר לחזור לשם איראן. זאת אומרת, וזה עומד קטע לפרק. אולי מצד אחד הזכרנו, הרי טרומן גימטריה של היה כורש. טראמפ עזר לנו מאוד. אולי גם עכשיו, אחרי שיצא מבית הלבן, יכול להיות שעוד יהיה לו כוח פוליטי לנוער, כי הציבור גדול אוהב אותו מאוד. אולי זה ישפיע אחר כך, לא יודע, כל פנים. הוא יהיה אולי נשיא שעבר לעומתי, הנשיא המכהן.
אולי זה יעזור לנו. אז הגימטריה של שמו זה משה בן דוד, יבוא לידי פה על ידי ביטוי, כמו שקורא, כמו שטומן עזר לנו, לכן הוא נקרא כורש. אולי פה יהיה המשך. לפי התחשוב, נתניהו ירכב על הגל הזה. הוא חשב בהתחלה על הגל הזה שהוא יצליח להביא את החיסון ויצליח להיות הראשון לפני הבחירות כבר, שכולם יוצאים להגיד שהמדינה הייתה הראשונה שהצליחה וזה תודות לו. כרגע המוטציה הבריטית משבשת את זה. לפי מה שכתוב עכשיו בעיתונות, הסיכוי שלו לחזור, להיבחר, זה לרכוב על הגל של איראן. שהוא התמחה וזה הצליח, מול ביידן הוא גם יצליח אולי, ולכן אולי זה הבחירות שלו. זה גם כן חוזר ומסביר מה שאמרו בשמה של הרבי מחב"ד. הוא אמר שנתניהו יעמוד מול 119 חברי כנסת, צריך להתמודד נגדם. זה גם מייחס לשמרים שהוא ייתן את המפתחות למשיח. וכך הוא עומד להיות. אין לו שום סיכוי להקים ממשלה. יהיה כנראה בחירות חמישיות, לא רק רביעיות כמו שעכשיו חמישיות, אבל תמיד הוא נשאר בראש ממשלה בתור ממשלת מעבר. כנראה שכך זה יקרה אותם, עד שבאמת אנחנו נתבונן ונבין מה שהקדוש ברוך הוא קרא לנו. איך אמרו על הקורונה? קראנה, קרא אל הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו מתחילים להבין. אנחנו תיקנו בדין של מנוח כבר מיד לפני שנה, ביקשנו מהציבור להתחיל להתפלל. עשינו גם יום תפילה בערב שעוד יש אדר של העולם, אז עוד אז עוד עשינו תפילה בשביל העולם בעיקר. אמרנו לציבור, וההלכה אומרת שאם יש מגפה במקום אחד, יש חשרת מסוימת, צריך להתפלל בכל מקום, צריך להעמיד כבר תעניות צריך היה להיות. תעניות אנחנו לא עושים בימינו, חלשים עליי, אז אמרתי לפחות בואו נתפלל. הם כולם מבינים שצריך פה להתפלל. כהנה, תפלל הקדוש ברוך הוא. וזה אנחנו עכשיו במעבר, תזכרו. אמר, אני חושש מאוד ממה שמצייר בו לפנינו. השם יעזור שאני אתעל תיארת מוחלטת. אבל זה נראה לי די ברור. עד עכשיו, 72 שנה, שזה גבעת חסד, היה חסד. עכשיו, ביידן, שזה דין. אבל שימו לב, דווקא מעניין הגימטריה של ביידן זה כמעט חסד. ביידן חסד זה 72, ביידן זה 76. אז זה די חסד. ביידן זה דוחה חסד או זה יחיב חסד. זאת אומרת, אנחנו נבין את המשמעות הנוראה הזאת שאנחנו חלילה עוברים ממידת חסד למידת הדין, אנחנו צריכים לפחד מאוד, לנסה את החשבון נפש ונקבל עצמנו ממש, לתקל בבתינו. התיקון הראשון עכשיו זה פשוט מאוד, לקבל את כל הוראות מומחי הבריאות, מה שהרבנים אומרים לקבל את דעתם, לעשות כמות ההוראות שלהם, בלי שום ויתור. אחרת אנחנו מבחינת שם בדעת אסור לכם עליו.